We're on in 5, 4, 3, 2, 1. היי, שלום משפחת ששון. אבא, אמא, תמר, תמר זה פה, סליחה. ודינה, ודניאל, ואריאל, ותהילה. חשבנו, אולי נבקר לכם את הבית שלנו, כי לפעמים אף פעם לא ראיתם את הבית שלנו. אז אולי עכשיו נראה לכם את הבית שלנו, אוקיי? ועכשיו נעשה סיבוב. הנה החדר של השינה שלנו. והנה תמר במיטה עם אמא. תגידי שלום תמר. שלום. שלום. תגידי שלום. תגידי שלום. תראו את המיטה של תמר. זו המיטה החדשה של תמר. את מרוצה במיטה שלך? תמר אומרת כן. בואו נראה לכם את שאר הבית. בואי. זה המשרד. This is אורלי's desk. עכשיו נעבור לדסק של אבא. של רועי. אתם רואים מי מופיע במחשב. והנה תמר. והנה בן איש חי, והנה תמר. היי. אתם רואים את הסרט שסבתא הביאה לה שתמר כל כך אוהבת? תגידי שלום לסבתא בישראל. בואו נעבור הלאה. This is the hallway. בואו נראה לכם את המטבח שעובדיה כמה חבל על הזמן. נתחיל עם הרצפה. תראה איזה יופי. תראה איזה יופי. אני יודע שאמא כבר ראתה את זה, אבל אבא לא ראה ודני לא ראה. צריך להראות להם גם. והנה עוד פעם. תמר! תראו את המקרר עם כל התמונות וכל הבלגן. זה היה מפורים. בואו נעבור הלאה. עוד פעם, הנה תמר. זה הדיינינג רום, בואו נראה לך את הספרייה שלי, שלנו. איזה יופי. אל תדאגו גם להשתמר לספרייה, הנה ספרייה של תמר למטה. דוד פרי קנה לה הרבה ספרים. בואו נראה לכם את הסלון. והנה הנדדה של תמר גם. והנה גם התמונות של אבא שלה שעשה לנו. מהיום הלידה. התמונה של החתונה. ותראו בחוץ. זה הוויו שלנו. איפה שאורלי מדליקה נרות. והנה הפליימט של תמר. היא אוהבת לשחק פה עם הג'ירפה והפיל שלה. עכשיו מה עולה לכם? אני לא יודע עוד מה להראות לכם. ראית את המרפסת? בואו נראה את המרפסת. המרפסת. פה לפעמים אנחנו באים בחוץ. וקצת אוויר. נשחק עם תמר. עוד מעט אולי נארגן פה איזה גן קטן. איזה יופי. בואו נחזור בפנים. נראה מה קורה. מה זה? מה קורה? יש להם הולדת לאבא. הוא בן 52 היום. תשאירי לו. רוקדת לסבא?
תראו איזה עוגה אורלי עשתה לכם. ומתנות. נשים את זה. תעשי לסבא. נעשה לו ביחד. ראיתם את הכיסא? זה הכיסא חדש דווקא של תמר. רק הרכבתי את זה אתמול בזכותכם. יש יום הולדת לסבא. לא שם ב-72 שנה. ראית את העוגה של סבא? בוא נשאיר לו יום הולדת כמו שצריך. אוקיי. יום הולדת שמח, יום הולדת שמח, יום הולדת שמח, רואים את תמר. יום הולדת לסבא. הראית להם את הכובע שלה? ראיתם איזה חמודה יש לכם? אוקיי, בוא נחתוך את העוגה ונאכל אותה בלעדי. יאללה. תחשבו שאתם פה, כי אנחנו חוגגים איתכם עכשיו. אולי נפתח קודם את המתנות שלו. אוקיי. בוא נראה מה קיבלת. רק אורלי, אולי את רוצה לצלם? מה? תודה. אולי אורלי תפתח. אני אפתח? אורלי תפתח לך את לא, המתנה. אתה תפתח. לא, תפתחי לא, לה. אתה תפתח. לא. אוקיי, בוא נראה מה קיבלת. נשלח לך את זה בדואר, אתה תפתח. בוא נחתוך את העוגה. תראו איזה טעימה העוגה הזאת. ימי. וואי. זה לא נחתך. Don't say that. סתם צחקתי. אוקיי. זה כפיות, שכחנו. שלום תמר. דברו עם תמר בינתיים. שלום תמר. ברוך אתה מלך העולם בורא מיני מזונות. אמן. טעים? נשלח לכם גם עוגה, אל תדאגו. אוקיי, להתראות. רק רגע. נכון. אבא, רציתי למחות לך שיהיה לך יום הולדת שמח והרבה ברכה והצלחה בשנה, ושתגדל בתורה, ושיהיה לך הרבה נחת מהילדים והנכדים, ושתזכה לעשות, ושתזכה להרביץ תורה, ולא להרביץ תמר, רק להרביץ תורה, זה משהו אחר. אבל שיהיה לך יום הולדת שמח וברכה והצלחה בכל מעשה ידיך. אני אשלח לך הנה ברכה מאורלי ותמר. תמר, מה את צריכה להגיד לסבא? היא מתגעגעת אליך. היא בוכה שלא יכולה להיות שם. והיא גם קצת עייפה. בוא נוציא אותה ונברך את זה. אורלי? רק רגע, אורלי תברך אותך ביחד. סבא, יום הולדת שמח עד 120 שנה, שכל התפילות שלך יתקבלו ויתגשמו, ושיהיו לך המון נכדים, ושכל הילדים שלך ימצאו זיווגים בקרוב. אמן. נכון, ובשעה טובה. אמן. ושיהיה לכם בריאות ואושר עם א' וגם עם עין, everything that your heart desires. אוהבים אתכם.
תגידי שלום. מה את אומרת, תמר? היא מגייקת עדיין, ילדה. תגידי ביי.